אתם גיבורי על של התקופה שלנו. נמצאת איתנו כאן דוקטור אפרת וקסלר. שלום לך, תודה שבאת אלינו שוב, וגם הפעם נמחא כפיים, כמו שאנחנו תמיד עושים. תמיד. לא מפסיקים לומר תודה ולהעריך. תודה. ובכן, קודם כל, איך את מרגישה? בסדר. אנחנו עובדים מאוד קשה בימים האלה. ואנחנו מאוד מודים ומעריכים. כן, אנחנו בסדר. ואנחנו מודים לך גם שבאת ככה שוב לענות על השאלות החשובות של הילדים מהבית. אז הנה כבר שאלה ראשונה. שימי לב. שלום לכולם, ואנחנו עובדים על יום מכפר סבא, ויש לנו שאלה. האם תינוק שחולה בקורונה הולך לבד לבידוד, או עם אמא שלו לבידוד? שאלה מצוינת. כן, חמודות מאוד. אחי, אם לא ה... אז אם ילד או תינוק חולה בקורונה, איך הוא... דבר ראשון, אנחנו נגיד שלא מפרידים בין תינוק להורים שלו. אף אחד לא שולח תינוק לבד לבידוד, גם לא ילד, זה ברור. עכשיו, אני אסביר קצת שגם מכיוון שכרגע אין בתי ספר ואין גנים ואין מעונות, והילדים גם ככה בבית, אז מה שאנחנו רואים שרוב ההדבקה של הילדים היא בעצם מגיעה מההורים, שאולי עוד יוצאים ונדבקים בחוץ. ולכן, בדרך כלל, אם התינוק חולה, זה אומר שגם ההורים שלו הם כבר חולים, וברור שמשאירים אותם ביחד. אבל גם אם נניח התינוק בריא וההורים חולים, או להפך, בכל מקרה לא מפרידים בין תינוק להורים שלו, בוודאי. אנחנו גם ממליצים לאמהות להמשיך להניק ולהכיל ולטפל בתינוקות, ברור. אם האמא חולה והתינוק בריא, כן נמליץ לאמא לשים מסכה בזמן שהיא מניקה או מטפלת, כדי להפחית את הסיכון שהתינוק ידבק, אבל לא מפרידים ביניהם. אוקיי. אוקיי, מרגיע ומעניין. בוודאי. הנה עוד שאלה. שלום, אני נובי. אני בת 5. הייתי רוצה לשאול אם מתי יהיו חיסונים לתרופה של הקורונה. נומי, שהיא בת 5, והיא מתוקה מאוד, היא שאלה שאלה מצוינת. מתי יהיה חיסון לתרופה של הקורונה? חיסון או תרופה? תראו, האמת שזו שאלת המאה, וכולנו... זה היה לוחסן. זה באמת שאלת המאה, וכולנו מאוד מאוד רוצים לדעת מתי יהיה חיסון או תרופה. תרופות אין כרגע. יש כל מיני תרופות שמנסים, ששימשו למחלות אחרות בעבר, וכל מיני תרופות ניסיוניות שמנסים אותם כרגע רק במסגרת של בתי החולים, בעיקר בחולים היותר קשים. קצת קשה להגיד כרגע במספרים האלה, אבל מסתכלים על מה שהיה בסין ובאיטליה ומנסים. אין משהו כרגע שברור שהוא עוזר או שמוכח, ולכן גם לא נותנים לכולם. וגם לגבי חיסון, כרגע אין, יש המון המון מעבדות ברחבי העולם שעובדות על זה ומשקיעים. זה חשוב להגיד. ממש המון המון מאמצים, וכולנו תקווה שזה כן יקרה לפחות עד החורף הבא. כפי שסיפרת לנו, התגייסות ממש גלובלית. ממש, נכון, שמעבדות בכל העולם משתפות פעולה ועובדות וחוקרים, ובטוח שיהיה, כי זה וירוסים שאנחנו יודעים לפתח חיסונים לווירוסים, זה רק תהליך שלוקח זמן, גם עד שמוצאים את החיסון עצמו, גם עד שמנסים, לא רוצים כמובן להשתמש במשהו שהוא חלילה יעשה יותר נזק מתועלת, ולכן חייבים לבדוק את הבטיחות של החיסונים. נכון. זה תהליכים שלוקחים זמן שאי אפשר לקצר אותם. אפשר, אבל לא לדלג עליהם. כן. אז אנחנו נחכה. לכן זה ייקח זמן. נחכה בסבלנות. יהיה, אני בטוחה שיהיה חיסון, זה רק ייקח זמן. יהיה חיסון. עוד שאלה. שלום, אני רציתי לשאול, למה הקורונה מתפשטת כל כך מהר בעולם? תראי, באים לפה ילדים שהם מדענים. נכון, זה מטריד אותם גם, זו שאלה טובה. בהחלט. אז א', אנחנו צריכים להגיד איך הווירוס הזה עובר. אז הוא עובר במה שאנחנו קוראים חלקיקי רוק. כלומר, אם מישהו, הוא לא עובר באוויר סתם, אבל אם מישהו מתעטש לידך, או משתה לידך, וקצת מהרוק שלו ניטז ומגיע אליך, אז זה מדבק. וגם אנחנו יודעים שהוא כנראה נשאר על משטחים. לא כנראה, שהוא נשאר על משטחים לפחות לכמה שעות. כלומר, אם נגיד מישהו יתעטש על היד שלו, נגע בשולחן, ואחרי זה אתה תבוא ותיגע בשולחן, ויש פה קצת וירוס, ותיגע בעיניים או בפה, אז אתה עלול להידבק. אז א', הוא עובר יחסית בקלות, וגם מספיק כנראה מעט מאוד וירוסים כדי להידבק. כלומר, מעט מאוד כמות של וירוס אצל החולה שמפיץ את זה החוצה, כדי שמי שמולו ידבק. ומכאן ההנחיות, לשמור מרחק, לשמור היגיינה, לשטוף ידיים, לא לגעת בעיניים, לא לגעת פה, לשטוף ידיים. ועוד נגיד משהו, שאלה טובה, איך זה עובר כל כך מהר בעולם? אנחנו חיים בעולם שהוא עולם גלובלי, כלומר, לפחות עד לפני חודש, אנשים מטיילים ונוסעים ועוברים והדברים, בדיוק. וככה זה בעצם מתפשט בכל העולם. אוקיי, יש לנו עוד שאלה אחרונה. אחת החינוכית, אני יובל, יש לי שאלה. אם אני הייתי בסביבה ליד אנשים עם קורונה ולא נדבקתי ועדיין צריך לעשות לי בדיקות, ולאחד הרופאים יש קורונה, ממנו אני יכולה להיכנס לבידוד? תודה. יובל, בעצם שואלת האם היא יכולה להידבק מהרופא? מהרופא. ושלום לך מכאן חינוכית בחזרה. אז... באופן עקרוני, אנחנו יכולים לדבק מכל אדם חולה, גם אם זה הרופא.
לכן נעשו כמה דברים. א', אנחנו קוראים לכולם לא להגיע סתם למרפאות, וכל הקופות חולים עברו לעבוד עם כל מיני אמצעים דיגיטליים, ומה שאפשר לפתור בטלפון, באונליין, בביקורים דיגיטליים, עדיף לפתור אותו ככה. דבר שני, כשאין ברירה ומגיעים, היום הרופאים במרפאות, בעיקר אם מישהו מגיע עם סימנים של חום ושיעול, עובדים בעצמם גם עם מסכה, וגם עם החולים שמגיעים, מגיעים עם מסכה. כלומר, אנחנו נסים מאוד מאוד לצמצם את הסיכון להידבק, וגם באמת בודקים רק דברים הכרחים. כלומר, אם לא, אין חשד לדלקת גרון, אז לא נבדוק כרגע גרון, נבדוק רק דברים שהם ממש הכרחים. בעיקר כדי לצמצם את הסיכון, גם שהרופא ידבק. אנחנו לא רוצים שהרופאים שלנו ידבקו ולא יהיה מי שיעבוד. אז אם בכל זאת כבר הגעת לרופא כי אין ברירה, תסמוך על הרופא שהוא ידאג, יעשה את המקסימום כדי לא להדביק אותך. וגם נגיד שכמובן חלילה אם רופא מפתח סימנים או בעצמו יודע שהוא נחשף לחולה אחר, אז הוא או נכנס לבידוד או כמובן לא ממשיך לעבוד אם הוא חולה. דוקטור, תודה רבה. תודה רבה לכם. אני מקווה שאנחנו בריאים. אמן, ואנחנו מקווה שאנחנו מצליחים לבטא את תודתנו. ואנחנו מאוד מעריכים שמצאת את הזמן להגיע אלינו.